חוסר סבלנות יכולה להיות ברכה וכללה של בן אדם. הכל תלוי איך מסתכלים על זה. בעיניי חוסר סבלנות זו לאו דווקא תכונה רעה. זו יכולה להיות או הברכה או הכללה שלך. הכל תלוי באיך אתה נותן לזה להשפיע, ובעיקר באיזה תחומים אתה נותן לזה להשפיע. כי כשאני חסר סבלנות כלפי האנשים סביבי למשל, אני שם לב שלא רק שזה לא משפר את המצב כמו שאני מכוון שזה יעשה, אלא שזה רק עושה את המצב גרוע יותר, גורם לריבים, עצבים ופיצוצים מיותרים. אבל מצד שני אני שם לב שכשאני חסר סבלנות אל מול הדברים שבאמת צריכים להתקדם, כמו פרויקטים ללקוחות, סרטונים לאינסטגרם, אימונים בחדר כושר וכולי, אני מייצר בעצם התקדמות שהיא הרבה יותר משמעותית לעומת הפעמים שאני נינוח אל מול המשימות האלה. אז מה שאני בעצם בא להגיד זה שאם אתם שומעים או מרגישים שאתם חסרי סבלנות, זה לאו דווקא אומר עליכם משהו רע. מהחוויה האישית שלי, חוסר סבלנות זו תכונה שאם יודעים איך לתעל אותה, היא עושה פלאים. החוכמה האמיתית זה לדעת מתי היא יכולה להיות ממונפת לטובתכם.